מוסאי, כדור טוב, איזה שער לרמת השרון! והכובש הוא אדריאן פרננדס ברמת השרון בדקה ה-32 לשמחת ראש העיר, עולה כאן ליתרון כל כך מוצדק, כל כך שמגיע לה, והפועל תל אביב סופגת בפעם הראשונה. מגיע להם, שער היה באוויר, פעולה מצוינת פה של קובי מוסה, יופי של הרמה, הרמה חדה, תנועה של פרננדס מצוינת, אנחנו רואים פה שמירה לקויה של ג'מבה ג'מבה, הוא מאחר בסגירה. מגיע לה לרמת השרון, באמת מסרג טוב מאוד היום. כדור כזה, גם הפעולה הדל לא יכול לעצור. הופעת בכורה, שער בכורה בליגת העל, כאמור אחרי צמד נגד ביתר בשביעי הטוטו. אדריאן פרננדס, ברמת השרון דיברו.